היום יום שלישי יוטט במרחשוון, ה-20-11-24 למניינם, כותרות החדשות. נתניהו בנצרים, החמאס לא יהיה יותר בעזה. הרשות הפלסטינית תפצה את נפגעי פיגוע סברו. הכנסת אישרה ביטול קצבאות ממחבלים. פוטין, תקיפה בטילים אמריקנים, תענה בתחמושת גרעינית. יום רביעי בשבוע שהוא שלום לכם. ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר הביטחון ישראל כץ ביקרו במסדרון נצרים שברצועת עזה יחד עם רמטכ"ל, רב אלוף הרצי הלוי וראש השב"כ. נתניהו וכץ קיבלו סקירה אזורית ממפקד אוגדה 99, תת אלוף יואב ברונר ומפקד פיקוד דרום, האלוף ירון פיקלמן, מאחת מנקודות התצפית שבמרחב המסדרון. בהמשך קיימו ראש הממשלה ושר הביטחון שיח עם מפקדי חטיבות המילואים על חוף ימה של עזה. מפקדי החטיבות סקרו את העשייה המבצעית ואת ההישגים האתגרים בניהול המלחמה. נתניהו הביע הערכה על ההישגים בחיסול הכוח הצבאי של חמאס. נתניהו אומר, אני נמצא כאן בחוף הים של עזה עם שר הביטחון, הרמטכ"ל, ראש השב"כ ועם מפקדנו וחיילנו הגיבורים שעושים כאן עבודה נפלאה. חמאס לא ישלוט בעזה, אנחנו מחסלים את היכולות הצבאיות שלו בצורה מרשימה מאוד, אנחנו עוברים ליכולות השלטניות שלו ועוד היד נטועה, כך הוא אומר. אנחנו גם עושים מאמץ מהמקום הזה ובכל מקום לאתר את החטופים ולהשיב אותם, החיים והחללים גם יחד. בית המשפט המחוזי בירושלים פסק כי הרשות הפלסטינית וארגון לשחרור פלסטיני יחויבו לפצות בעשרות מיליוני שקלים את קורבנות הפיגוע במסעדת סוברו שאירה בשנת 2001 בירושלים. הפסיקה מתבססת על העובדה שהרשות הפלסטינית מעבירה כספים למשפחותיהן של אסירים ביטחוניים לאורך השנים. חדשות 12 דווח כי הערכה בקרב גורמים משפטיים שפסק הדין עשוי לסלול את הדרך לפיצוי למשפחות קורבנות מתקפות החמאס על העוטף. כזכור, בית המשפט בירושלים דן בשבועות האחרונים בתביעה שהוגשה על משפחות של משפחות נרצחי המסיבה ליד רעים. השופטים הורו לפני כשבועיים בשלב הראשון להקל כ-160 מיליוני שקלים מהכספים שישראל עתידה להעביר לרשות הפלסטינית כדי לשמש אולי כתשלום במידה ויפסקו לטובת משפחות הנרצחים במסיבה. פסק הדין שניתן היום מסיים הליך משפטי שנמשך יותר מ-20 שנה. בית המשפט המחוזי ביסס את החלטות הפסיקה של בית המשפט העליון מלפני שנתיים שקובעת כי הרשות הפלסטינית שותפה לעוולות שגרמו מחבלים בגלל שהיא תומכת כלכלית בבני משפחותיהם של האסירים הביטחוניים. עורך הדין שמייצג את התובעות באחת משני התביעות הוא גם התובע בתביעה השנייה מאחר ששקל את הוריו ושלושת אחיו הקטנים בפיגוע במסעדת סברו. עורך דין מייצג גם כמה עשרות משפחות של קורבנות ממסיבת הנובה והטבח בכפר עזה. מליאת הכנסת אישרה היום את הצעת חוק של חברת הכנסת יוליה מלינובסקי ממפלגת ישראל ביתנו. מדובר בקצבאות המשולמות לאזרחי ישראל, ערבים ישראלים שהורשעו בעבירות טרור. עד היום, למרות ההרשעות, הביטוח הלאומי בהיעדר חוק השולל זאת, שילם להם קצבאות. יוזמת החוק, חברת הכנסת מלינובסקי אמרה, המצב האבסורדי והזוי שמחבלים שפגעו או תכננו לבצע פעולות טרור בישראל וקיבלו קצבאות מביטוח לאומי על חשבון אזרחי ישראל מסתיים ממש היום. אני שמחה שהחוק עבר בקונצנזוס קואליציה ואופוזיציה. יש פה אמירה שנגמרה קייטנה והקרקס נסגר. על פי הצעת החוק, קצבת הביטוח הלאומי תוקפד לפסק הדין שירשיע אדם הנמצא במעצר עד תום ההליכים ונחשד בעבירות טרור. כך גם לגבי פעילי טרור, קצבת הביטוח הלאומי של מחבל שורשה תישלל אוטומטית ולצמיתות. בנוסף, אישרה המליאה בקריאה שנייה ושלישית את הצעת החוק שגיבש חבר הכנסת אריאל קלנר מהליכוד, לפיה ישלל קצבאות המשולמות עבור ילד שורשה בעבירת טרור חמורה. על פי ההצעה, המהווה תיקון לחוק ביטוח הלאומי, בתקופה שבה נמצא במאסר אותו הילד שהורשע בעבירת ביטחון, שהיא עבירת טרור חמורה, לא ישלמו להוריו קצבת ילדים ומענק לימודים, וכן תוספות שתלויים בעבור הילד לעניין קצבת נפגעי עבודה, קצבת נכות, קצבת אזרח ותיק, וקצבת שערים ותוספות בעד הילד לגמלת הבטחת הכנסה או תשלום לפי חוק המזונות. קרמלין ברוסיה פרסם הודעה לפי הנשיא רוסיה ולדימיר פוטין חתם על מסמך המגדיר מחדש את השימוש בנשק הגרעין של רוסיה.
על פי ההודעה, נשיא רוסיה שלח מסר מאיים לאוקראינה ולמערב, לפיו אם אוקראינה תתקוף את רוסיה באמצעות טילים ארוכי טווח שסופקו על ידי ארצות הברית, רוסיה תגיב בתקיפה באמצעות נשק גרעיני. אחר הצהריים אישר צבא אוקראינה כי שיגר 600 טילים אל בסיס רוסי בדרום מזרח רוסיה. הצבא הרוסי מסר כי 500 טילים יורטו באמצעות מערכות ההגנה האוויריות. טיל אחד פגע באזור הבסיס. בעקבות התקיפה האוקראינית והאיום הרוסי הועלתה הכוננות של כוחות נאטו במדינות הגובלות עם רוסיה. במסמך עליו חתם פוטין נכתב בין היתר תוקפנות של כל מדינה באמצעות קואליציה צבאית הכוללת גוש או ברית נגד הפדרציה הרוסית או אחת מבעלות בריתה תיחשב לתוקפנות של, של הקואליציה. הרתעת תוקפנות תובטח על ידי מכלול הכוח הצבאי של הפדרציה הרוסית כולל נשק גרעיני. בארצות הברית דווח כי ביידן אישר לאוקראינה להשתמש בטילים אמריקנים בעלי טווח של כ-300 מטרים. בארצות הברית דווח כי התנאי לשימוש בטילים הוא שאוקראינה תתקוף רק אזורים ברוסיה אליהם פלשה בחודשים האחרונים. בדיווח נוסף בארצות הברית רמזו כי החלטת ביידן היא בין היתר כדי להעביר מסר לצפון קוריאה ששלחה לרוסיה אלפי חיילים כדי להילחם נגד אוקראינה באותם השטחים. ועד כאן מהדורת החדשות של צופיה, נשוב בעזרת השם לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות, נתראה עם מרצה השם כאן, מחר, באותו מקום ובאותה השעה.